ערב טוב, בואו נשב בנוח, גב ישר, לא מתוח מדי, לא רפוי מדי. פעם נתחיל בנשימות קד, זה נשימות שלקוח מתוך התרגול טומו, שנקרא האש הפנימית, תרגול טיבטי, זה עם נשימה, עצירה של הנשימה ודמיון. אנחנו שואפים אוויר מהאף, מדמיינים שהוא עולה למעלה ויורד דרך שני ערוצים צדדיים, עד למתחת לטבור, ואז הבטן מתמלאת, אנחנו עוצרים את הנשימה, אנחנו מדמיינים להבה 4 אצבעות מתחת לטבור, ואז שאנחנו משחררים את האוויר, מוציאים את האוויר, האוויר עולה למעלה דרך הלהבה, ומרים את האנרגיה עד לקודקוד הראש. אוקיי, אני אנחה את זה. אז בואו נוציא אוויר, ושאיפה דרך האף, האוויר נכנס דרך הערוצים הצדדיים, עד מתחת לטבור, הבטן מתמלאת, ואז אנחנו עוצרים את הנשימה, האנרגיה מתעצמת שם, ושנוח, אנחנו משחררים לאט, האוויר עולה דרך הלהבה, האש עולה למעלה, עד לקודקוד הראש, קודקוד מתחיל להתחמם. ועוד פעם, שאיפה דרך הערוצים הצדדיים, בטן מתמלאת, עוצרים את הנשימה, אנרגיה מתעצמת שם, ואז שאנחנו משחררים לאט את האוויר, הוא עולה למעלה, מרים את האש, האנרגיה עולה עד לקודקוד, קודקוד הראש מתחמם, נוזלת ממנו טיפה לבנה, עד לגרון, ואותו דבר אנחנו עושים לגרון. אנחנו לוקחים אוויר דרך הערוצים הצדדיים, בטן מתמלאת, עוצרים את הנשימה, אנרגיה מתעצמת שם, כשאנחנו מרגישים נוח, אנחנו משחררים לאט, האוויר עובר דרך הלהבה, האנרגיה עולה, מגיע לגרון, הגרון מתחיל להתחמם, ועוד פעם שאיפה, בטן מתמלאת, עוצרים את הנשימה, ואז שמשחררים לאט, האנרגיה עולה למעלה, עד לגרון, הגרון מתחמם, ונוזלת ממנו טיפה אדומה, עד ללב, ואותו דבר אנחנו עושים ללב, שאיפה, בטן מתמלאת, עוצרים את הנשימה, ושנוח משחררים לאט, האנרגיה עולה למעלה, עד ללב, והלב מתחמם. ועוד פעם שאיפה, דרך הערוצים הצדדיים, בטן מתמלאת, עוצרים את הנשימה, אנרגיה מתעצמת, ושמשחררים לאט, האנרגיה עולה למעלה, עד ללב, והלב מתחמם. עכשיו אנחנו מדמיינים טיפה לבנה מקודקוד הראש שנוזלת למטה. הלבן מסמן את כל האלמנטים הזכריים בגוף שלנו, וטיפה אדומה מהטבור שמסמנת את כל האלמנטים הנקביים בגוף שלנו, עולה למעלה. הטיפה הלבנה והטיפה האדומה נפגשים בלב,
והם מתערבבים אחת בשנייה, ולאט לאט נעלמים. וברגע שהם נעלמים, אנחנו לא מחזיקים שום דבר בתודעה שלנו, לא מתמקדים בשום דבר, רק נחים בחלל הפתוח, בלי לנסות לעשות שום דבר. רק נרגעים ונחים. ואם מופיעות לנו מחשבות, שימו לב לחלל הזה שממנו המחשבות מגיעות, ואליו הן חוזרות. עזבו את תוכן המחשבה, זה לא מעניין אותנו. מה שאנחנו חושבים לא משנה. רק שימו לב איפה זה קורה. במקום שלא נמצא בשום מקום, שאנחנו לא יכולים להצביע עליו. בתרגול הזה, תוכן המחשבה לא מעניין אותנו. כמו גנב שנכנס לבית ריק, אין לו מה לגנוב, כך המחשבות שמופיעות לנו בתודעה. לא גונבות לנו את תשומת הלב. אז עזבו אותם, לא מעניינות אותנו. ברגע שאנחנו מפסיקים להתייחס לתוכן שלהם, אז לאט לאט הם יתחילו להאט. אנחנו לא ממש יכולים לעצור אותם, זה בלתי אפשרי. המחשבות זה ביטוי טבעי של האנרגיה של התודעה, אבל ברגע שאנחנו בתשומת לב, ואנחנו שמים לב למחשבה, אנחנו דואגים לא להמשיך למחשבה הבאה. וככה שוברים את השרשרת של מחשבה גוררת מחשבה. המהות של התרגול זה המנוחה במרווח הזה בין המחשבות, שלאט לאט הוא ילך ויגדל. זה לא מצב של אדישות או קהות חושים, זה מצב של תודעה ערה, קורנת, שכל רגע ורגע נחווה במלואו. אפשר לדמיין שאנחנו זקן חכם שמסתכל על ילדים משחקים, הוא לא מתרגש מהמשחקים שלהם, מהדרמות. אותו דבר, אנחנו מסתכלים על המחשבות ולא מתרגשים מהדרמות שלהם. שימו לב שהמחשבות קורות מעצמם, בלי שאנחנו עושים שום דבר, והן גם מתמוססות מעצמם, חזרה לתודעה, בלי שאנחנו עושים שום דבר. אז תנו להם לעלות ולרדת כמו במופע קסמים.
שימו לב שבכל התהליך הזה של העלייה והירידה, יש רכיב של מודעות, אז תזהו אותו, ורק תנוחו במודעות הזאת, בלי לנסות להבין, להגדיר, לפרש. והמהות של התרגול זה לזהות את האיכות הטהורה הזאת של המודעות הבסיסית, הראשונית, זאתי שהיא לפני שאנחנו נותנים שם לדברים, ולדעת לנוח בה. זה המהות. וברגע שאנחנו נחים במודעות הזאת, אין שם שום נקודת ייחוס, כמו קרוב או רחוק, טוב או רע, וכל מה שמופיע לנו בתודעה הוא שווה. הוא שווה בזה שהטבע שלו זה להופיע ולהיעלם. ואנחנו רק נחים בשוויון האינסופי של כל הדברים. אנחנו לא עוקבים אחרי מחשבות, לא מפרשים, לא מנתחים, לא נאחזים בשום דבר ולא מתקבעים על שום דבר. אנחנו רק נחים בזרימה הטבעית של המודעות, רגע אחרי רגע, בלי למשוך דברים נעימים או לדחוף דברים לא נעימים, בלי לעשות מניפולציה על מה שעולה בתודעה. אנחנו רק נחים מעבר לתקווה להשיג משהו, או הפחד לאבד משהו, בזרימה הטבעית, שיש שם סיפוק גדול, שקט ושמחה. וזה קורה כשאנחנו מפסיקים לנסות לעשות משהו. אנחנו אפילו לא מנסים למדוד, לא מנסים לשחזר איזשהו חוויה, להחזיק איזשהו מצב תודעה מסוים. זה הבנה שכל ניסיון כזה רק מונע מאיתנו מלהבחין בטבע האמיתי שלנו. זה ממש לעזוב את הכל ולשחרר לתוך הרגע. ממש רילקס. let go. להרפות מן האחיזה במחשבות, זיכרונות, תוכניות, דאגות, ו-let be. פשוט להיות כאן ועכשיו, עם כל מה שעולה, איך שעולה, בלי לקבל שום דבר, ובלי לדחות שום דבר. רק מודעות פתוחה ואינסופית. ללא שום העדפה או נקודת ייחוס. מעבר לכל תיאור, דמיון או ביטוי. מעבר לתקוות והפחדים. אנחנו רק נחים בזרימה הטבעית, רגע אחרי רגע.
של שלווה גדולה, סיפוק ושמחה. זה הטבע האמיתי שלנו. למורה הגדול טילופה יש דימוי שאני אוהב. הוא אומר בהתחלת התרגול, אתה כמו פלג קטן שזורם בהרים, נופל מגבהים ואבנים מסוכנות נופלות ליד. כשאתה מתבגר, אתה זורם באופן חלק, בסבלנות וחוזקה, כמו מימיו של נהר הגנג'י. ולבסוף, אתה נהיה מים שנהיים כמו אור בהיר, שמתרחבים תמידית ומתמזגים לתוך אור צלול אחר, ללא שום כיוון, יעד, חלוקה, סימן או תיאור.